פה. מה קרה? מה קרה? איזו מסכנה, הלך לה כל הקדימה של האוטו. היא מסכנה, העץ מסכן, כל הגולגולים נפלו לו. אין לך לב? מה היא תעשה עכשיו בלי רכב עד שהכסף מהביטוח יגיע? היא לא ציפור, היא לא יכולה פשוט לפרוס כנפיים ולאסוף את הילדים מחוג פינג פונג, היא לא... אלה, תנשום, אבאלה, בביטוח ישיר זה פשוט, 10 ימים והכסף בחשבון. באמת? 10 ימים? נו, מה עכשיו? מסכן העץ, הלכו לו כל הגולגולים. זוז מני, זוז. למה לעשות סיפור מביטוח? בביטוח ישיר מקבלים החזר כספי תוך 10 ימי עסקים בלבד בתביעות ביטוח מקיף לרכב. תשלח 5 ביטוח ישיר.